טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, איתנו היום אלחנן רוקח. וואה, בזמן כזה להגיע לאולפן, שכוח גדול, מעריכים מאוד ותמיד כיף לראות אותך. כאן אבי ברמון איתכם בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת ואת חנן ומוצאי תשעה באב. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו אב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת ועוד תוכנית של אקטואליה יהודית. כן, קיווינו שיבנו בית המקדש עד עכשיו, לצערנו עוד לא זכינו, אבל בעזרת השם, בעזרת השם יתברך אוטוטו. אנחנו נגיד ערב טוב למורנו ורבנו אב שמואל, שלום קוראים, שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום הרב? לא שמענו את הרב? כתוב שבדרך כלל נוהגים קצת עם מנהגי האבלות בעשירי באב. יקרה שריפה, יקרה שריפה הייתה בעשר באב. כן, רובו של אחד לשרף בעשירי, אבל בשנה כמו היום, שזה יוצא ביום שישי, אז מותר להתקלח, מותר אפילו לאכול בשר, אם צריך, כן? ודאי מותר לחבס, להסתפר, להתגלח, כל הדברים מותרים. וממתי אדם שלא חייב לאכול בשר יכול לאכול בשר? אז יש תיאור בפוסקים, היו נוהגים, אנחנו לא מכירים את המנהג הזה היום, שאם יש נגיד חופה בשבת, אז ערב לפני החופה עושים סעודה, המשפחות, בשר. אז כתוב שבמקרה כזה מותר אפילו במוצאי תשעה באב לאכול סעודה עם בשר לאותה משפחה, אבל רק אלה המשפחה שצריכים לקראת החזונה קירוב דעת יותר לקראת לכם, לקראת החופה שתהיה מחר. אני לא מרגיש מזה, אבל מכאן לומדים שכשיש צורך, נלך אישה שמבשרת, מוכנה תום, מוכנה תום ביום שישים, למרות שזה מאכל בשר. אפילו אם במוצאי תשעה באב. אז מחר שהאימא, שהבעל, לומדים במטבח, הילדים מכינים שניצלים, יכולים לטעום מהשניצלים או לא? אם רוצים לטעום שהטעם טוב, מותר. מהדין מותר לאכול, זה מנהג, זה לא הלכה, זה לא כמו נגיד איסור אכילת בשר בתשעת הימים. אבל כן, אם רוצים לטעום, מותר. לטעום שזה מספיק מבושל, או מספיק מטובל, וכן, מותר. אבל אחרי חצות אפשר בכלל, נכון? אז זהו, זה תלוי ב... כן, קודם כל מותר, זה התשובה. וצריך לזכור שיש מחלוקת כללית בשאלה הזאת, אם כל יום עשירי אסור או רק עד חצות. הרמ"א אומר עד חצות, שולחן ערוך אומר כל היום. אבל כשזה מחר חל בערב שבת, מותר אחרי חצות. כל בקרה מקלחת, בחיבור, שזה הדברים המרכזיים, לא חיפשו כל השבוע. זה מותר, מקלחת, אם מישהו רוצה להחמיר, יום שישי בבוקר. מי שדביק לו, יכול גם בלילה. עכשיו, זאת אומרת. מילדים להיכנס לבריכה מחר בצהריים, רב? בריכה, כן, מחר בצהריים. אפשר גם בבוקר, חם. רב, זה קצת יקשה עלינו להרגיש בעשירי באב את מה שאנחנו אומרים להרגיש, אם הילדים כבר ייכנסו לבריכה מחר בבוקר, לא? אבל רוצים שיכנס לכנס לשבת תוך שמחה, יש הלכה, אתה יודע, למה אומרים ועשה קדוש אחרי הקינות? זה הרמק. שאת אומרת שאלתי את עצמי את זה. אני תמיד אמרתי, טוב, רוצים להשאיר את האנשים בתוך הבית כנסת עד הסוף, אז... הסיבה, כותב הרמק, כדי שהקליפות לא יאחזו בה, באבל שלנו.
לפעמים אנשים רואים אותנו יושבים על הרצפה, בוכים וזה, יגידו, עכשיו היהודים חלשים, בוא נכה בהם. מה, כמו שיש כאלה אויבינו עכשיו מסתכלים עלינו, חושבים שאנחנו חלשים? בדיוק. אז לוחה שאומרים אחרי הקינות, רגע, רגע, תרגעו, ואתה הקדוש, יושבתי לו את ישראל, ואני לא בריתי אותה, אמר השם, זוכרים את הברית, את השבועה ואת החסד ששם נשבע לנו, אל תתבלבלו, אנחנו לא חלשים כמו שזה נראה, אנחנו עושים חשבון נפש. אנחנו מותר להתווכח בתוכנו, זה לא בשביל שאתם בחזרה תחשבו על עוד דקה ישראל כמו קורא הכביש, ממש לא. זה אומר הרמק, זה הסיבה שאנחנו אומרים פסוקי נחמה, שבת נחמו. אל תחשוב שפה מדובר על, כמו שהנוצרים אומרים, כי מסר את הברית עם עם ישראל, שלום, או כמו שאומרים המוסלמים. נכון כתוב בתורה ואלוקים מבטיח בית מקדש שלישי, אבל וחטאו בעגל לא מגיע להם. אין דבר כזה, אלוקינו לא עושה רבתחות. לכן אומרים את כל פסוקי הנחמה, מיד אחרי תשעה באב. אבל צריך לדעת שתשעה באב זה יום שבו אויבינו עלולים להתבלבל. ולחשוב שאנחנו חלשים, תרגעו. לכן חשוב גם לחזק את כל הדברים שקשורים לנבואות הנחמה. אז... בגדול, יש פה איזשהו מעלה בזה שאנחנו נכנסים ישירות לשבת. נכון. דווקא בשנה כזאת. כל הנפלים שחכמנו ממש עשו את זה כחוט השערה. ידעו, יש כל כמה אבלות וכמה נחמה. מתי אבלות, מתי נחמה, לא להגזים באבלות ולא להגזים בנחמה, זה צריך להיות ממש מדוד. נוטוש לא להגזים, אנחנו עושים הרבה נחמה. והרבה צער, אבל שזה ממש יהיה מדויק, שהאבלות לא תביא לנו חליל לייאוש, זה צד אחד. מצד שני, שהנחמה לא תשכיח לנו צער החורבן. אנחנו באמצע. הרב, אני חייב לשאול שאלה, אני... אני נשאלתי על ידי, א', גם על ידי עצמי, אבל גם על ידי כמה מהמנהיגים של הקהילה היהודית בצפון אמריקה, שרואים מה קורה בארץ, אבל לא מבינים עד, אתה יודע, עד הפרט האחרון, של איך יכול להיות שעושים כזה מחלוקת בעם ישראל, ממש בערב תשעה באב, בארץ ישראל. שאלה גדולה מאוד, בטח כל יהודי שואל אותה. את עצמו. אבל אני רוצה ברשותך אבי להזכיר לכולנו את ההפטרה שקראנו בשבת שעברה, ההפטרה של ישעיהו. זאת ההפטרה של השלוש דורות שבת חזון. ההפטרה הזאת מסבירה למה נחרב בית מקדש. זה הפרק הראשון בספר ישעיהו, ישעיהו שמתאר את החורבן שמתרגש ובא על עם ישראל. והוא מתאר ומסביר למה בא החורבן. והוא אומר להם, תקשיבו, בית המקדש שלכם לא מעניין אותי. לא מעניין אותי בית המקדש שלכם. למה לא מעניין? כי מערכת המשפט שלכם היא חורבן. מערכת המשפט שלכם לא מטפלת במסכנים האמיתיים. היא משפרת את החברים שלכם. היא מסנקת את החזקת את החזקים. ומחלישה את מי שאין לו... שלא מוקרב לכם, מי שלא חבר של השופט. ועל מערכת משפט כזאת נחרב בית מקדש. הקורבנות שלכם לא שווים לכלום, הקטורת שלכם תועבה לי, החגים שלכם לא מתאימים לי, חודשיכם ומועדיכם שנאה נפשי, היינו עליי לתורך, מתפללים, לא רוצה לשמור אתכם בכלל. למה? כי מערכת המשפט שלכם קלוקלת. אתם רוצים שאני אקשיב לכם? תקנו את מערכת המשפט. זה מה שכתוב מפורש. זה כל הנבואה. אתה רוצה בית מקדש? תקן את מערכת המשפט. רוצה שיקשיבו לך בתשעה באב? תקן את מערכת המשפט. תעביר את תיקון עילת הסבירות לפני כן. אחרת כל תשעה באב שלך זה קרקס. מה אתה מדבר? אתה מבקש שמני שזה לך בית מקדש? תעשה את מה שמוצא לרחה.
לתקן את מערכת המשפט. היא לא יכולה להיות קלוקלת. אני מזכיר לכולם, ישבתי לפני שבוע וחצי, עם אחד מהבכירים במערכת השלטון בישראל, לא מפכ"ל. אמרתי, תגיד לי בבקשה, תסביר לי, איזה מערכת עקומה אתם? באקו, שרפו את מולן אפנדי. ישרף יהודי חי, דוקטור אראבן. חתן פרס ישראל. התפסו הפורעים, הודו, אחד קיבל 3.5 שנים, אחד קיבל 5 שנים. מה, אתם מטורפים? אתם מטורפים? מה, אתם רוצים לעודד תרעות? ויהודי במקום זה מקבל מאסר עולם. וכשיוצאים ממנו אותה הודעה בעינויים. מערכות משפט כאלה עקומות, כאלה רכובות, כאלה מושחתות, כאלה... מה אתה מתפלא? מה אתה מתפלא שאמון בית מערכת המשפט יורד פלאים? חייבים תיקון מערכת המשפט, אי אפשר דבר כזה. כשחדר לבי חבר וכל אחד מהם מקורבים שלו, זה מה שיקרה, הציבור לא יאמין למערכת המשפט, לא יאמין ואסור לא להאמין. מה אותו בכיר אמר? אני אבדוק. אני מה תבדוק? מה, אתה לא יודע מה קרה, אתה מה, אני אבדוק. לא משנה, אני לא, מותר לקבל גם תירוצים, זה בסדר. אני בטוח שהוא חזר לרב למחורת, לא? כן, למחורת זה כבר עבר ועוד לא הגיע. אני רק אומר, הנקודה שצריך להבין, תיקון מערכת המשפט הוא חשי. אתה יודע, יש סיפור בגמרא, מדהים, מדהים. החכמים בגמרא אמרו בשני מקומות, שבשעה ש... נחרב את מקדש פעם ראשונה ופעם שנייה, אז כתוב שהכהנים והלוויים שרו שיר של יום, ואמרו את השיר של אל נקמות השם, ואתה מעצמיתם, מעצמיתם השם אלוקנו. לא הספיקו לומר מעצמיתם השם אלוקנו, עד שנחרב את מקדש. כך היה גם בחורבן ראשון וגם בחורבן שני. הגמרא מקשה, רגע, זה טעות, בית מקדש נחרב ביום ראשון. לא ביום רביעי. אז למה השיר הזה? בכלל, גם שיר של יום אומרים, כשמכירים קורבן תמיד, קורבן תמיד כבר הפסיק ביום, ביום בתמוז. אז לא שייך לא השיר של יום ולא השיר של יום רביעי. ואומרת הגמרא, בטעות, בשני הפעמים, שרו את השיר הזה. למה? אותה טעות חוזרת פעמיים. כי כל המזמור הזה אומר, אין נקמות השם. אם אתה עושה את הטעות שלך, אל תבלה בטענות. והטעות שמדובר עליה שם, זה שאין צדק במערכת המשפט. וכל המזמור הזה אומר, כי עד צדק ישוב משפט. עד שמשפט ישוב אל הצדק, אז לא יאסון. תשימו צדק במערכת המשפט. זה המזמור שהם טעו פעמיים. לא טעו, הסבירו להם משמיים, למה נחרב לכם הבית? נחרב לכם הבית, כי לא תיקלתם את מערכת המשפט. לכן, בשבוע הזה, למה? זה גם השבוע של חורבן גוש קטיף. שאין לך יותר מראה עקומה על בית המשפט בישראל, משל חורבן גוש קטיף. לא היה תהום שלא הגיע למערכת המשפט בחורבן גוש קטיף. לא היה חוק שהם לא הפרו, לא היה כלל שהם לא ביסו, לא היה מערכת הכי קלוקלת, רכובה, מושחתת, פוליטית בחורבן גוש קטיף. אני יכול לספר לך 1,000 סיפורים, אבל זה פשוט חבל לספר את הסיפורים, כולנו מכירים. שום דבר. אתם אומרים שאתם מגינים על זכויות הפרט, שום דבר. שום דבר, אני זוכר סיפורים, בלי סוף. איך, יש לי חבר, הרב רחמים סימי. הבן אדם היה על המדרכה, בצורה שוטרים, הרביצו לו, אחר כך הרביצו לבית המשפט, אמרו, אתה תקף לשוטרים, חצי 3 חודשים לכלא. הרב רחמים סימי, היהודי הצדיק הזה מבית שמש? כן, זה שהקים עשרות בתי ספר בישראל, והקים עשרות גרנים תורניים בישראל, והחשם מרחם, אחרי שהוא השתחרר פתאום מצאו סרט של צלם ערוץ 2 שהיה שם במקרה וראה שהוא עשה כלום. אתם יודעים, מערכת המשפט לא יכולה לקחת פה סרטון ולפני כן לראות מה היה. 3 חודשים בכלא. ואימו עליו שיכניסו אותו 20 שנה בכלא ו... עמד עליהם ברכה. קיבל מכות,
ועוד אחר כך ישימו אותו. ואיך את המשפט לא נקפה אצבע. זו דוגמה אחת, אני מספר לך, שאני לא מכיר הייתי מעורב בה. אבל יש אין ספור דוגמאות. איך עשרו מאות אנשים בלי לשמוע בכלל. אני זוכר שפעם אחת היה סיפור, שהיו צריכים עשרים להשתחרר, ואמרו, השופטת היום למרגישה טוב ולא הגיע, אז לא ישחררו אתכם. השאירו מאות נערים ונערות בכלא, כי השופטת לא הגיעה. אבל העורך דין, רואה את השופטת את המשפט, אמר לגברת, את נמצאת פה, אמרו שאת חולה. לא, אני חולה, באתי רק לעשר דקות. מה זה חולה? באת לעשר דקות, שחררי את האסורים. לא, אני לא נזמן שחררי את האסורים, אני חולה, לא מרגישה את זה. נמצאת בבית המשפט, משקרת, נרמה, מערכת המשפט ירדה לדיוטות שאין למעט למהם. והתיקון מגיע באותו שבוע שבו הם החריבו בעוול את גוש קטיף, בשקר את גוש קטיף, שום עילת סבירות, שום דבר. אותו ראש ממשלה שהבטיח לפני הבחירות אחרת, פתאום התהפך, אין שם שום בעיה של סבירות, שהבטיח שמשאל עם יחייב אותו, התעלם ממנו, אין שום בעיה של סבירות, כלום, שום סבירות, שום דבר, כשהם שרת את האג'נדה שלהם, בא עליהם התשלום בזמן שהיה צריך לקבל. זאת אומרת שהרב אומר שהתשובה היא לכולנו, ששואלים למה דווקא בשבוע הזה? דווקא בשבוע הזה. אי אפשר לא לראות את הקשר. גם הנביא אומר לך, דע לך, אתה עושה גאולה, תקן את מערכת המשפט. אי אפשר לדלג מעל את זה. אי אפשר להתעלם מזה. מערכת רקובה, רקובה, רקובה. אני יש לי לספר סיפורים אישיים גם. כמה מערכת הייתי מושחת וזה רקובה. אבל זה לא המקום והזמן, כי זה לא סיפור אישי, זה סיפור כללי, סיפור לאומי. הסיפור לאומי זה אנחנו צריכים לסדר אותו, לתקן אותו. וברוך השם שהיה לנו ראש ממשלה אמיץ וחברת כנסת אמיצים ששינו את המערכת המושחת הזאת. ויש את הרואה שאנשים מפגינים, וכואב שמפגינים, זאת אומרת, זה לא נכון. כואב שמפגינים. אבל זה אחים, אבל זה שאתה כואב זה לא אומר שבגלל תשאיר את המשחפות הזאת במקומה. בשבוע היה לנו מפגש למשפחה, של המשפחה, ימין, שמאל, הכל. נפגש להם במשפחה, בני דודים שלי, שמפגינים וכואבים וזה, ואולי ירדו מהארץ, מאוד כואב לשמוע את זה. וכי בגלל שזה כואב, אז אנחנו צריכים להשאיר את המערכת בקלקולה. הם הבינו את הרב למה הרב חושב שזה בקלקולה? לא חושב שהוא בגלל, בסליחה אחת, אתה יכול לשכנע בן אדם, אבל אני מקווה שהם יבינו. או יבינו, או יבינו. גם אם לא יבינו, כן? זה לא משנה את העובדה שאני חייב לתקן את מערכת המשפט. לא יכול להשאיר אותה ככה. טוב, יבואו ויגידו אלה שמי אנחנו שנחליט בשביל ריבונו של עולם שזה צריך להיות דווקא באותו שבוע כדי שיבינו את המסר. קודם כל, מה זה? אנחנו, כמשמע קיבלנו תורה. קיבלנו תורה בשביל לדעת איך להתנהל, נכון? הקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אמר לנו, אני רוצה שאתם תתנהלו נכון. שאתם תחמידו את הדברים בצורה נכונה. שאתם שבה הקדוש ברוך הוא קנות את התורה, אם רוצים לנהל את העולם לבד, אם נהל את העולם לבד, ולא היה משתף אותנו. משתף אותנו כי הוא רוצה שאנחנו נהיו שותפים. לכן הוא אומר לנו, בואו, תהיו שותפים איתי. בואו, אני רוצה שתהיו חלק מהתהליך. אבל אנחנו חלק מהתהליך. אני חושב שכולנו מסתכלים מה קורה בעם. הרב מספר על המפגש המשפחתי. וגם אצלי במשפחה, אני לא חושב שיש משפחה במדינת ישראל שכולם תמימו דעים על מה שקורה. ורץ ברשתות אתמול, שלשום, סרטון של
אחד שמזדהה, שואל את האנשים שעוברים ברחוב, מה, אתה, מה, מה דעתך על, על חוק הזה, עילת הסבירות, ואומר, אני בעד הרפורמה, נגד הרפורמה, בקיצור, והוא, כל, מה שהבן אדם אומר, אני, הוא טוען כאילו שהוא הפוך, אהב ראה את הסרטון הזה? לא. ואז הוא אומר, אחרי שהוא אומר, אני הפוך ממך, הוא אומר לו, אפשר לקבל חיבוק? וחיבוק, אחרי חיבוק, אחרי חיבוק, כל מה שזה. אז הוא בא, נותן לכל אחד בקבוק יין, שוקולד, אמר לו תודה. ואני לא חושב שזה הסרטון הכי גאוני שיש בעולם. אבל הוא אף ברשתות. קיבלתי אותו אולי איזה 8-9 פעמים מאנשים שונים, גם מחוץ לארץ וגם מהארץ. וזה נתן בי, וקיבלתי את זה גם מימין וגם משמאל. וזה נתן לי הרגשה של, למה כל כך הרבה אנשים שולחים את זה? כי זה מה שאנחנו רוצים. כי אנחנו רוצים להרגיש את האהבה ואת האחווה של כולם. אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו אחים. לעומת זאת, ראיתי כל מיני אמירות קשות הרב. ראיתי אמירות מאוד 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 קשות הרב. הכתבת מערוץ 12 שכותרת על הגזע הנחות. כן, דוגמה. דוגמה. חובה לרחם עליה. פשוט לרחם על אישה כזאת. זה אני אומר משהו. יש כאלה שמדברים על לעזוב את הארץ. שאל אותי, שאלו אותי אתמול תלמידים בישיבה, מה אני אומר על זה? אני עודד אותם שיעזבו את הארץ, אמרתי חס ושלום. לא מודדים אף אחד שיעזוב את הארץ. אבל אם מישהו מחליט לעזוב, אנחנו יודעים שיש מצב שבו הארץ מקיעה אנשים פה. יודעים? מצערנו יודעים שיש דבר כזה. טוב, בתורה. כן. פרשת החמות. כן. ותקיע הארץ אתכם את המאחם אותה. כן. אנחנו יודעים שיש אנשים שהארץ מתקיעה אותם כשהיא מתייאשת מהם. אנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים עם אחים שלנו, ואנחנו עושים כל מה... אמרתי לתלמידים ששאלו אותי, אנחנו עושים כל מאמץ שהם יישארו בארץ ולא יעשו. אבל אם מישהו מחר לעזור, זה כאב עצום, אין ספק. אבל זה החלטה שלו. ואולי שזה גם צדק היסטורי. הרב יודע למה זה כואב מאוד? בטח, הוא בין אברהם יצחק ויעקב, למה זה כואב? ויותר מזה. אני פוגש את הילדים של אלה שירדו לארצות הברית. מתבוללים. והם מתבוללים שם בלי סוף הרב. פשוט מתבוללים בלי סוף. הם הרי לא מכירים את הקהילה היהודית בצפון אמריקה. והם לא יודעים איך חיים יהודיים בתוך קהילה יהודית, ושולחים את הילדים לבתי ספר יהודיים, ומגדלים אותם ושולחים אותם לתוכניות בארץ. לנו כרגע יש 3,000 בני נוער פה בארץ, הרב, מצפון אמריקה. ואתה רואה את החיזוק שזה נותן להם. אתה רואה את החיבור שזה נותן להם. ותורות הישראלים שיורדים לשם הרב, שומו שמיים, שומו שמיים, ואחרי זה, אחרי 20 שנה, מתקשרים אלינו, בואו תצילו את הילד, הוא יוצא עם גויה, היא יוצאת עם גוג, זה פשוט לא יאומן. מה, בשביל זה באתי ללוס אנג'לס, בשביל זה באתי לניו יורק, בשביל זה באתי לניו ג'רזי, כדי שזה, באתי בשביל לעשות טוב, באתי בשביל עבודה, באתי בשביל משפחה, באתי בשביל... כל אחד והסיבה שלו. ופתאום הם חוטפים את המכה של החיים שלהם, וזה לוקח שנייה. זה לוקח שנייה שפתאום הילד מודיע, אמא ואבא, אני רוצה שתפגישו את החברה הלא יהודיה שלי. ולכן כואב. ולכן כואב הרב, כל מי שחושב שהוא עוזב את הארץ, והוא הולך לעשות חיים טובים בחוץ לארץ, צריך להבין שהוא מקריב את הילדים שלו ואת הנכדים שלו על המזבח. את כל הדורות הוא מקריב על המזבח. כן. אלפי שנים ההורים שלו שמרו על היהדות, וויתרו על כל מה שיש להם כדי לא להתבולל, ויתרו על רכוש, ויתרו על בית, לפעמים אפילו ויתרו על החיים שלהם שלא להתבולל, והוא בשביל... ברגע אחד שהעבירו את עילת הסבירות, אז הוא פשוט לוותר, והוא לא מבין שהוא... מבטר על דורות של יהודים.
זה נורא והיום. כל מי שנמצא פה ויש לו את היכולת לשכנע מישהו, לא לעזוב את הארץ. כי אני יודע שיש כאלה שמדברים ככה. של אני פה, ולמה אני צריך לשלם על כל החרדים שלא עובדים, ולמה אני צריך לשלם על לימוד תורה שאני לא מאמין בו, ולמה אני צריך... וזה פשוט... הרב, זה נבנה כל כך הרבה שנים. כל כך הרבה שנים אנחנו בנתק. אחרי גוש קטיף, או לפני הגירוש עצמו, התחלנו פנים אל פנים, ללכת בית בית, להסביר, לדבר. מי עושה את זה היום? אנחנו בונים שכונות לחרדים, שכונות לדתי לאומי, שכונות לחילונים, שכונות לזה, שכונות... אנחנו לא גרים ביחד. אנחנו לא פוגשים אחד את השני בסופרמרקט. אנחנו לא פוגשים אחד את השני בתחנת אוטובוס. תחנת דלק. תשמע, אני אתן לך הרבה ושתדע, זה לא פשוט. יש לי חברים שגרים בתל אביב. כל יום בפנתם זה... מסירות נפש. מסירות נפש. והם שם כדי להתחבר לאחים שלהם. בדיוק. אז כל האנשים המכילים והסובלנים, וכל האנשים האלה שמדברים על לכבד את השונה ולכבד את האחר, כל האנשים האלה בשעת מבחן הם מקבלים ציון אפס. אפס אחד גדול. לא יודעים מה לכבד, לא יודעים. לא כולם אוהב. אני מדבר עם חברים שהם שליחים בתל אביב, והם אומרים ברוך השם, ממשיכים להגיע לפעילויות, ממשיכים להגיע לזה. אני מסכים, אומר, לא כולם, אתה צודק. אם נשמע בדבריי כולם, ריני לוקח את דבריי חזרה, ממש לא כולם. אבל מספיק, זה מספיק אחד שמקלל את הילד שלך ברחוב, ילדה בת 10. וזה כואב. וזה כואב מאוד. אתה אומר, מה יעשתה לכם? מה אני עשתה לכם? מה זאת אומרת, מה, אפילו לא הרבה דעתי במדינה? מי זה אדם שמעיז לכדי ילדה, או כדי ילד ברחוב, כי אבא שלך חושב אחרת? אבל צערם יש אנשים כאלה שחושבים שבזה הם מגינים על הדמוקרטיה. זאת אומרת, צריך לחזק את כל החברים שלהם שצריכים עכשיו במקומות האלה. זאת אומרת, כוח בעוצמה. והמסירות, שגם כשאלה המילים שהם שומעים, הם אומרים, נעל לי האשן של תל אביב. יותר טוב לגור באלון מורה, באוויר צח, בנושאים, בחצי מחיר דירה. הרבה פחות. הרבה פחות. מה אני צריך להיות משוגע? ללכת לגור בתוך כל השן הפיזי והשן הרוחני הזה. אבל אנשים צדיקים אומרים, זה האחים שלנו, לא נפקיר אותם. לא מצטער אחר כך שנשמע נראה אותם בברלין, אוכלים מילקי ומתחתנים עם גויה. זה עבודה, עבודה גדולה. עבודה גדולה, חשובה וקריטית. פשוט להודות לראש יהודי, למקום, למנחמוב, חבר'ה שבאמת, ועוד הרבה, לא שאי אפשר להזכיר את כולם היום. אתה יודע, רבי, אני אתן את השיעור לאנשי ראש יהודי, וממש בימים האחרונים, אני אמרתי להם דבר מאוד משמעותי, יש סיפור בגמרא על המלך של חורבן הבית, קראו לו צדקיהו. ואתה יודע, כל אחד קצת מרים את החצי גבה, יכול לפחות הפעם הופיעה שהוא שומע, צדקיהו, זה נשמע משהו הכי צדיק שיש. וזה המלך שהיה בחורבן. אבל הפסוק אומר עליו שהוא עשה הרע בעיני השם, זאת אומרת, הוא לא היה פה. אז למה השם המוזר הזה צדקיהו? והגמרא אומרת שצדקיהו היה מלך צדיק. והגמרא מיד מקשה, איך אתה אומר צדיק, הפסוק אומר, והיה עשרה בין נשם, וגם הרי שהוא קיבל הוא מטורף הרי. שחצות את הילדים שלו, נקבו את העיניים שלו, משהו מזוויע, איך המקל הסוף ימיו, קיצור ממש, האכזריות הבבלית בפי כיעורה, נפלה עליו. אז איך אתה אומר שהוא צדיק? אומרת הגמרא, הוא באופן אישי היה מאוד צדיק, אבל לא היה אכפת לו מאף אחד. הוא היה... מה כאילו?
אני, אוקיי, יודע מה, אני יודע מה טוב. אחרי כל אחד איש באמונתו יחיה. כל אחד יעשה מה שמבין, מה שבא לו. אני לא אשפה על אף אחד את הערכים שלי. אני לא אנסה לשכנע, אני לא אעשה להוביל, למרות שאני מלך. וזה מה שהחריב את בית המקדש. אז אמרתי לחבר'ה שמתאמנים עכשיו להיות צעירי ראש יהודי, תראו לכם, מה שיבנה את בית המקדש זה האכפתיות. מה שיבנה את בית המקדש זה הערבות ההדדית. מה שיבנה את בית המקדש זה התשומת לב, זה הערת הפנים, זה החיוך, זה החיבה, זה לגור בגוש דן. להיות מעורב עם עם ישראל, ממש כמו שעשה רמבין, לא חי לעצמו. זה רב אומר שאנחנו צריכים לצאת מתשעה באב עם הרגשה של חיבור, הרגשה של אהבה. כן, כי יש לפעמים אנשים שבאים ואומרים, אז מה זה אומר רב? ממש להתחיל במקום ללכת לכנרת בבין הזמנים, להתחיל טייל בתל אביב? אמרתי שכל משפחה יש אגפים כאלה ואגפים אחרים. אז כל המשפחה יכולה לשבת ביחד. עכשיו אחרי תשעה באב, אני יודע שאצלי במשפחה יש איסור לדבר פוליטיקה. סליחה, במשפחה של אשתי. יש איסור לדבר פוליטיקה. אז הגיעו למריבות וכסח. לא לדבר על אני לך מה אנחנו עושים במפגש המשפחתי שלנו. כלומר, לא נדבר על המפלג, בוא נדבר על הפתרון. ובאמת כל פעם שדיברנו על המפלג, אז התלעתו ארוחות, ואתה אומר רגע בשנה באתי. וכל פעם שדיברנו על הפתרון, אז כולם התחילו להיות מחויכים, ואמרו לה, יש לי פתרון כזה, יש לי פתרון אחר, ולאט לאט התגבש איזה סוג של פתרון. ולא יאמר אדם מה זה משנה מה אני חושב, בסופו של דבר, מה שאתה חושב, זה מה שמשפיע. אם העם חושב לכיוון אחד, אז הוא משפיע לכיוון אחד, חושב לכיוון אחר, משפיע לכיוון אחר. כן, וצריך לזה לחשוב, איך אנחנו מכיוונים בכיוון החיובי. אז כן, כמו שאמרת, יש לנו בין הזמנים, בתקופה הזאת עכשיו של החופש, תנצל אותה למפגשים בתוך המשפחה, בעבודה. אני גם מכיר אנשים שמגיעים לעבודה, לא מדברים, למה אתה מדבר? דבר על... אל תפחד ממלחמה. דבר על המקרב. דבר על המחבר. מאוד חשוב. כן. זה לא תמיד פשוט. אבל צריך לדעתי הרב, אני אקח את ההמלצה של הרב צעד קדימה, להכין רשימה. להכין רשימה של דברים שעליהם אנחנו מסכימים. והרשימה היום היא יותר קטנה ממה שהיא הייתה לפני שנה. בטח משהו לפני שנתיים. נכון. אבל אני חושב שהגענו לשלב של בירור. וזה לא סתם שלב של בירור. זה בירור כי הוא נצרך. כי אנחנו בונים פה מדינה שהיא מהחזקות ביותר בעולם. אנחנו בונים פה צבא מהחזקות ביותר בעולם. אנחנו בונים פה כלכלה מהחזקות בעולם, ואתה לא יכול להיות מהחזקות בעולם בלי לקחת אחריות, להבין על מה אתה עומד ועל מה אתה לא עומד, מה הקרקע היציבה שלנו, מה נותן לנו את התחושת שליחות ותחושת מסירות למען המדינה הזאת. הייתי אומר להגיע לשיחות האלה מוכנים. לא להגיד, אני יודע, לשבת. ועד רבה, לפעמים גם לשמוע את הצד השני. אני שבתי אתמול עם יהודי, לא שומע את רואה מצוות, קיבוצניק מתל אביב, רמת אביב, דעותינו הפוליטיות מסתומה לא אותו דבר, ממש לא. אבל הבנו אחד את השני. הבנו שאנחנו מסכימים על 95%.
הבנו שבסוף שנינו רוצים מדינה שבו הילדים שלנו והשכנים שלנו יחיו פה באהבה ובשמחה, עם אפשרויות. למי שרוצה ללכת לבית כנסת ילך לבית כנסת, ומי שרוצה ללכת לחוף נפרד ילך לחוף נפרד, ומי שרוצה ללכת דברים אחרים ילך לדברים אחרים. אבל זו מדינה לכולנו, מדינה לכולנו הרב. ודאי. ושמבינים ההשלכות של מי שירגיש פה לא בנוח ויעזוב, אני חושב שאנחנו צריכים בתוכנו, בתוך הציבור שומר תורה ומצוות, לחזק את האהבה שלנו כלפי כל אלה שאולי קראנו להם, אולי אנחנו קוראים להם אנרכיסטים, שמאלנים, אתה יודע, כל מיני מילים שהפכנו אותם למילות ביזוי. ולהיזכר בזה שהם אחים שלנו, הם אחיות שלנו. כי מספיק שאתה יושב ורואה סרטון ואתה רואה את האיפה ואת האיפה ואיפה, ואתה רואה איך, איך התנהגו אלינו, אל האחים שלנו, לחיות שלנו באמונה ובגוש קטיף, ולעומת זאת כמה סובלנות יש פתאום לאלה שחוסמים את האלון, וכמה סובלנות יש פתאום לאלה שמחליטים שהם מנסים להיכנס לכנסת בלי אישור. ואתה אומר לעצמך, רגע רגע, זה לא פייר, למה לי התנהגו ככה? למה אותנו, כמו שהרב אמר על הרב נסימי, הכניסו לכלא 3 חודשים, ופה בקושי יש עצורים, בקושי. אתה אומר לעצמך, מה זה דין אחד לדתיים, חרדים, מתנחלים, אתיופים, מסורתיים, ודין אחד לאחרים? וזה מרתיח. כן, אנחנו עוד רואים, הרב, אנחנו עוד רואים בעיניים את מקלות השוטרים על ראשים ועל גפיים של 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 אחים שלנו באמונה וגוש קטיף. ואתה באותו רגע צריך לזכור שאתה אוהב כל יהודי, וזה לא קל, הרב. לפעמים ההוא שמקבל יחס פריבילגי כביכול אומר שהוא עוזב, אתה אומר יופי, יאללה, לך. וזה פגם בנו, פגם באהבת ישראל שלנו, הרב. נכון. עם כל ההצדקה שיש לזה, זה פגם בנו. ככה אני מרגיש, הרב. שמעתי אתמול איזה נער בן 16 מדבר, מה סתם שמאלנים? אחי, בסוף זה אח שלך, עם הבן שלו אתה תהיה בצבא, עם הבן שלו אתה תשב בטנק, עם הבן שלו אתה כאילו הוא ייתן לך את המודיעין שאתה צריך כדי להיכנס לתוך הכפר, או שאתה תיתן לו את המודיעין כדי להיכנס לכפר. בדרך כלל זה הפוך. אבל אנחנו תלויים אחד בשני, וזה לא שייך, לא שייך לשבת עם הביטויים האלה ועם הרגשה של אני בז להם. אי אפשר. גם אני חושב שהם טועים לגמרי, וגם אני חושב שהם, אתה יודע, פריבילגים, וגם אני, בסוף אנחנו מדינה קטנה מוקפת באויבים, וכל מה שצריך זה לראות את חורבן בית המקדש כדי להבין מה קורה מתי שהאויבים שלנו מרגישים חזקים עלינו. אתה צריך לנחש, תראה מה איך הם מדברים עכשיו. כן? שמע אותם עכשיו, הם כאילו מחכים עדיין בהנאה, אומרים, ישראל מחריבה את עצמם. הוא נעצמם, לא צריך, לא הסכמי אוסלו, ולא צריך שום דבר, תן להם, נשבור את הראש ביחד. צריך להרבות אהבה, רב. אז אתה יודע, זה בדיוק מה שאומר הנביא זכריה. כשנביא זכריה כותב נבואה, ואומר שהאמת והשלום אהבו, ששואלים אותו מה יהיה עם בניין הבית השני, האם
נבטל צום תשעה באב או לא נבטל אותו. אז הוא אומר, אומר להם תשובה ארוכה, ומסיים ואומר, והאמת והשלום מאבו, שפירושו החוכמה להביא גאולה היא גם לשמור על האמת, אל תקפל את הדגלים שלך, וגם לשמור על השלום. ויש בטח הרבה שיגידו לך, כבוד הרב, זה בלתי אפשרי, או-או. אומר לך, זכריה, חביבי, אני אומר לכם, לפני 2500 שנה, גם וגם. אי אפשר, אני אומר לך שאפשר. זה הסוד להקים את הבית השלישי. האמת והשלום יעבור. זה מפתח. צריך לדעת אותו, לשים אותו כמורה דרך לחיים שלנו. זמנים מורכבים הרב, בדרך כלל אנחנו מסיימים תשעה באב, יאללה חבר'ה בוא לאכול, טוב יאללה נשאר עוד יום אחד לא להסתפר ולא לזה, אבל ופה אני חושב שאנחנו נכנסים לבין הזמנים עם, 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 עם תיק גדול של משימות. נכון, מה חשבת שגאולה זה דבר קל? אף פעם לא הייתה דבר קל. מאז שאנחנו פה בארץ, היה פה רבי יוסף קארו והארי, זה לא היה קל. אני יודע אגרה, זה לא היה קל. יש לי קרם, הוא כותב הרב משקלובית בית השולחן. ממש לא היה להם קל. אף פעם זה לא היה קל. בקשח לא היה פה קל. תילגתי הרבה בדרך, אבל זה לא היה קל. אבל לא... פה מנילה לא היה קל, אני חושב שתהנו לא היה קל. הרבה זמנים לא היה קל. אבל ברוך השם. לא קל, עברנו. אנחנו אומרים, עברנו את טרון, נעבור גם את זה. חייבים. חייבים, בטאי. אבל אנחנו בעוד פחות משבוע, נהיה בטו באב. כן. טו באב זה באמת טו שזה יום שבו יש עילוי לשכינה. זה הביטוי. עילוי לשכינה. אז הוא אמר שברוך השם, עם ישראל... בתקופה הזאת רק הולך ועולה, כל הזמן הולך ועולה. צריך להמשיך, להמשיך את העלייה. אני אומר לתלמידים, תמיד בימים כאלה, תזכרו איפה היינו לפני 50 שנה, איפה היינו לפני 60 שנה, איפה היינו לפני 80 שנה, איפה אנחנו עכשיו. אנחנו הולכים ועולים כל הזמן. כל הזמן הולכים ועולים, ותמשיך להמשיך עם ההולכים ועולים. תמשיך לעשות. כשאבותינו ואבות אבותינו נלחמו פה על יהדות, המצב היה לא כמו היום, פי אלף יותר קשה. והם נלחמו על יהדות, ברוך השם זכו והצליחו. אנחנו צריכים להמשיך את הדרך. הם עשו והצליחו, אנחנו צריכים גם לעשות בעזר השם להצליח. אני חושב על ט"ו באב, ואני אומר לעצמי, תשמע, שבט בנימין, שבט בנימין לא יכל לבוא בקהל, בקהל השם, לא יכל להתחתן עם כל שאר השבטים, מנודה, וטו באב מביא את כולם יחד. נכון, נכון, אז זה כתוב, לא היו ימים טובים לישראל, לא היה יום יותר טוב לעם ישראל מטו באב יום הכיפורים. על, על הדבר הזה, הדבר הזה שלמדו לחיות ביחד, לעזור לגשר אחרי כאב כזה, מלחמת אחים, מה היה שם? מלחמת אחים אולי הנוראה ביותר שיש. כל כך הרבה יהודים נהרגו באותה מלחמת אחים. כן, וגייסו לצורך המלחמה את ארון ברית השם. שיהיה שותף איתם במלחמה. כן? איך אני נלחם באחים שלי? לעזור לי ללחם באחים שלי. אבל גם כל המצב הזה שבנימין, שעם ישראל נלחם בשבט בנימין. תסתכל אחורה, אתה רואה ש... לצערנו זה לא פעם ראשונה שיש מחלוקות בתוך עם ישראל הרב. מחלוקות קשות. וברוך השם, היום אנחנו במצב שכולנו מזדעזעים שיש יריעה באוויר. כן. אמרתי באיזה רואה טלוויזיה.
יודע איך אני מרגיש, אמרתי, ברוך השם, זהב. אמרו לי, מה? הפגנות. היו בהלם. היו בהלם ימור. אמרתי, תסתכל על ההפגנות בצרפת, תבין למה פה זה זהב. לא שאני, תבין מה, תראה מה קורה בצרפת, תראה מה קורה בלוס אנג'לס, תראה מה קורה בסן פרנסיסקו, תראה מה קורה בניו יורק. תבין למה פה זה זהב. בסוף לכולנו יש אהבה גדולה לעם ישראל ולארץ ישראל. אבל הרב, אני כל כך מרחם על אותם סרבנים. אני משאל עצמי שרובם הם לא מסתובבים כיפה לראש. ואמונה שלהם ברימונו של עולם יכול להיות שלא קיימת. או לא קיימת במלואה. אני גם אוסיף לך עוד משפט אחד. נו. והתקציב שהם מקבלים בשביל להחצים את הסרבנות שלהם הוא גדול מאוד. לא, אבל אני מסתכל על זה בכיוון אחר. אני מסתכל על זה שאיך הם חוזרים הביתה אחרי שהם הודיעו שהם עומדים לסרב להגיע למילואים. ואחרי שהם החליטו שהם ימים שלמים, חודשים, מפגינים נגד המדינה. והוא חוזר הביתה השבוע, מה הוא אומר לבן שלו? מה הוא אומר לבת שלו? הרווחתי השבוע 20,000 שקל מהסרבנות שלי. זה מה שהוא אומר. הרב, אני לא חושב שהם... אני לא חושב שהם פה בשביל כסף. מישהו טייס קרב של מדינת ישראל, אפילו טייס תובלה של מדינת ישראל, של חיל האוויר, הוא לא פה בשביל הכסף הרב. אני אומר על הסנגוריה, למה אתה מקלקל? אני חושב ששנינו מלמדים על הסנגוריה. אז אני אומר לך שהרבה מאוד כסף נמצא פה, הרבה מאוד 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 כסף נשפך פה, ראינו את זה אתמול בעמודות בעיתונים, שעלו מיליונים, הרבה מאוד כסף האנשים האלה שמתראיינים מקבלים, הרבה מאוד מאוד מאוד, והתורה אומרת, והכסף יעבר עיני חכמים, מסלף דברת צדיקים. הרב, אני בדרכי למשרד השבוע, משך יומיים, ובדרכי חזרה, עברתי ליד גן סאקר. ואתה רואה את כל האוהלים. והם שם ביום הראשון, לדע, 100-150 אוהלים, ביום השני אולי 200-250. כולם אותו דבר. כולם בול אותו דבר. חוץ מכמה בודדים שאתה רואה שהם, שזה אנשים שהגיעו מהבית עם עוד איזה אוהל. אבל אתה רואה, מוצאים אותם מהקופסאות, פותחים בדיוק את אותו אוהל. בשורה. באותו שורה, עם אותו מזרון, אותו צבע מזרון, אותו הכל, מאלף עד תף. ואותו חמגשיות, ואותו... איזה חמגשיות הרב? ראיתי ששלחו לי תמונה של ארוחת בוקר שלהם, הלוואי עליי. לא, הלוואי עליך. עדיף פת חרבה ושלווה בה מסעודות של מחריבי ישראל. אני לא אוהב לקרוא להם מחריבי ישראל, הם אחים שלנו. כן? אחים שלהם, מי שקורא לסרבנות, זה מה נקרא לו? מה נקרא לו? מי שקורא לסרבנות, מה אתה שנקרא לו? אני לא חושב... מי שקורא שגופת הסוס בירקון, מה נקרא לו? מי שמה? מי שקורא ש... עזב אותו, סתם, עזב אותו. אני עוזב אותו, אבל אני מדבר עליו. לא שווה להתייחס אליו בכלל. הוא מחריב ישראל. על למה אני מדבר? עליו, על מי שקורא להם לכם את האזרחים. אולמרט. עליו אני מדבר. האנשים האלה אני מדבר. אלה מחריבי ישראל. אני מדבר על היהודים הפשוטים שנמצאים שם.
שהפחידו להם את הצורה, הרב. הפחידו להם את הצורה שכל אישה תהיה... עכשיו, עבר חלק הראשון של פסגת של המהפכה המשפטית. ממחר, כל אישה חייבת לעמוד רק במטבח, להביא ילדים לעולם, חייבת לסתוב עם חיג'אב, זהו. שכנעו אותם בזה. שכל החופים במדינת ישראל עומדים להיות חופים נפרדים, ולא תוכל יותר להיכנס למעיין, וצריך לסתוב בצניעות, וכל הרחובות עומדים להיות סגורים בשבתות. לא מבין איך הם הסכימו לקבל את החשיבה המטורפת הזאת. אבל זה מה ששכנע אותם. ואני מרחם עליהם, כי הם באמת, באמת, באמת האמינו לזה. אז, אז הוא, שהוא מגיע לשלב שבו הוא אומר, שמה, אני מסרב, זה כי החילו אותו שטויות. ועדיין, הוא צריך לדעת שהסירוב שלו זה חורבן. ועדיין, אנחנו צריכים לזכור שהם אחים שלנו. מסכים, אני מסכים. צריך להבין שסירוב פקודה זה... זה לפרק את עם ישראל. זה לבוא ולהגיד לו, אויבינו, אויבינו, בבקשה. קחו אותנו לארוחת צהריים. וזה אסור. אבל בסוף, צריך לדבר. אני אומר, אם החילו אותם שטויות, והחילו אותם לוקשים והפחדות מטורפות סתם, אז אנחנו צריכים להראות להם את האמת. שיבואו אלינו הביתה. שיראו איך אנחנו מתנהגים לנשותנו. איך נשותנו מחנכים את הילדים, איך נשותנו מתייחסים אלינו, איך אנחנו מתייחסים לילדים. שאלתי את הבן דוד שלי. נו. תגידי, אחי, אתה באמת חושב שאנחנו הופכים את אנשים לשלוחות? אתה גם מכיר אותנו, לא? שחקנו יחד גולות. אתה גם מכיר את המשפחה. איך מי אישה פה במשפחה היא שלך? אז כולם הפוך. אני לא, ברור שאצלנו המשפחה כולם בסדר. אבל זה המשפחות האחרות. אבל זה המשפחות האחרות. הרב, באמת, החילו אותם שטויות, הרב. וצריך לזכור את זה. צריך לזכור את זה שאנחנו פוגשים אותם באוטובוס, ואנחנו פוגשים אותם ברכבת, ואנחנו פוגשים אותם בטיולים, ואנחנו פוגשים אותם מעיינות, ואנחנו פוגשים אותם בסופר. וכן, להסתובב בשכונות שלהם. ושהם יסתובבו בשכונות שלנו. אני מרגיש שאם הרגשנו שגרעינים תורניים זה דבר חשוב אחרי הגירוש מגוש קטיף, הוא פי 10 יותר חשוב היום. זה הזמן לבוא ולהגיד, אני עוזב את, לא יודע מה, את השכונה הדתית הזאת, ואני עובר לרמת גן ולתל אביב ולחדרה ולגבעתיים. אני מקווה שאנחנו נראה פיצוץ אוכלוסין בראש יהודי. אמן, בטח, זה הדרך. ישראל זעירה, אריאל דופמן, מנחם אוב, תהיו מוכנים. בטח. עת להתחבר לעם ישראל. בטח. אותרו שבטים דתיים לבוא בתוך השכונות החילוניות, ותרו חילונים לבוא בשכונות דתיות, ותרו שבטים לבוא זה בזה. אני מרגיש שזה חובה, רב. כן. פשוט חובה. נאמר אבל לכל מאזיננו שמקשיבים עכשיו, זה חשוב לדעת שזה חובה לארגונים המדודים, אבל זה בסופו של דבר גם חובה עלינו. באופן אישי, אל תבוא לעבודה שלך ולשתוק, אל תבוא לעבודה שלך להתווכח, אבל תבוא לעבודה שלך בהערת פנים. אל תקפש לגלים שלך. האמת והשלום מהבו. תראה לכולם שאפשר אמת ואפשר שלום. יש את המחזיק בדעה שונה משלהם,
אם הם כולם שמאל, זה לא אומר שאתה בביסט, לא חושב שאתה מדכא את אשתך, שכל העליות שמעלילים עליך נכונות. לא, לא, שגידו, לפחות שגידו, אתה שונה. אני אגיד להם, כולם שונים, חוץ מחרגים. בחרגים יש גם בשמאל וגם בימין. אמרתי לבן דודי, בדרך כלל צריך להוקיע את מי שעושה חילול השם. ברור, שאלתי בן דודי, ומה, אתה תומך בכל המושחתים שיש בציבור הדתי? אז למזלי לא, אני צריך ליהנות. קפצה בחורה אחרת חילונית, אומרת, רגע, רגע, רב שמואל הוא נלחם נגד הפוגעים מינית. אז למזל היה לי. אמרתי, לא, אנחנו נלחמים במושחתים, יש גם אצלנו לצערי הרב. ומישהו שם אמר, גם אצלנו יש, בשמאל יש גם מושחתים, אולמרט וחבריו. בכל בית יש תחשתה. אז זהו. צריך לזכור את זה, הרב. כן. מה המטרה שלנו? להקדיש את הימים הקרובים, בטח עד ט"ו באב. ט"ו באב זה היום שבו צריכים לעודד את האחווה. כל אחד באופן פרטי, כל אחד בבית שלו, כל אחד בני משפחתו, כולם. זה הזמן לעודד את האחווה. לחזק אותה, לחזק את החיוך, את המילים הטובות, גם אם אתם שונים בדעות, וגם לא צריכים להתווכח בכלל. אבל לא להתעלם. לא נגיד, עכשיו אנחנו בתקופה הזאת לא נפגשים, על מנגל, ויושבים ואוהבים. יושבים ואוהבים, ולא מדברים על פוליטיקה. מדברים על מה שמחבר. לא על מה שמפצל. רב, זה אומר שבטו באב השנה, שלא כמו שאר השנים, אנחנו לא נהיה בפוקוס על לנסות לעשות שידוכים? זה שידוך, זה לא רק בין בעל אישה, שידוך זה גם בין שני אחים במשפחה. אפשר גם לנסות לחשוב על הרווקים והרווקות. חשוב. אפשר גם לנסות על הרווקים והרווקות, אנחנו בהחלט חשוב, אבל תזכור, שידוך זה לא רק איש ואישה לחתונה, שזה הדבר הכי חשוב, אלא שידוך זה כל פעם שאתה מחבר אנשים רחוקים אחד לשני, זה שידוך. מאז שקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, כל מה שהוא עושה, מה שהוא עושה זה... זה דבק זיווגים. דבק זיווגים, הכוונה בכל המישורים, לא רק במישור של איש ואישה. זה נקרא מזווק זיווגים. יש ברכה מסוימת שאנחנו צריכים לכוון בה יותר בימים אלה למען אחדות הרב? בטח, יש לך כמה ברכות. נו. שים שלום, תכוון בו טוב. כל פעם שאתה אומר שים שלום. כל פעם שאתה אומר עושה שלום במרומיו, בקדיש, או בקטע מזון, או ב-18, לכוון בו טוב. אני חושב לכוון טוב. בכל מקום שבו יש את המילה שלום, למשל בסוף קורבנות שאומרים אחרי התפילה, יש שם 8 פסוקים של שלום ואחווה, לכוון בהם. באלוקיי נסור, נפשי כי עפר לכל תהיה, תלך לבי בתורתך, עכשיו צריך לכוון גם כן, לאחוז במידת הענפה. יש, אם אדם מתבונן בתפילה, יש הרבה מקומות שבהם התפילה ממש כאילו נכתבה במיוחד לימים האלה. אוקיי, רב, אנחנו מסיימים את השעה הזאת. עם הרבה עוצמות והרבה מטרות והרבה הכוונות פרקטיות. תודה רב, ממש תודה על כל הבירור, על הזיקוק של המצב היום. אנחנו נגיד תודה לאלחנן רוקח, נגיד תודה לבורא עולם על תוכנית שקוראים לה אקטואליה יהודית, כל יום חמישי בערב בשעה 10 ברדיו גלי ישראל. כאן אבי ביום מסיים את השידור לערב שבת פרשת ויתחנן תשפ"ג, אבל לא לפני שנזכיר למאזינים שלנו שאנחנו נהיה פה כמו כל יום שישי ברדיו גלי ישראל בשעה 12 בצהריים עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת בתוכנית חיים כהלכה, שאלות ותשובות עם מורנו ורבנו. ניפגש פה מחר בעזרת השם. אלחנן, שוב תודה. לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל.